שלום לכולם, שמי יוספה אדמן ואני שמחה שהגעתם לפה ושאתם באתם לשמוע גם על המוצרים המדהימים של TalkFusion וגם על ההזדמנות העסקית, ובעצם אני באה לספר לכם היום על הכוח האדיר שיש לוידאו אונליין באינטרנט ומה שאנחנו יכולים לעשות בתור עסקים כדי לקדם את עצמנו ואת העסקים שלנו. אז בואו נתחיל. אז מה זה TalkFusion? TalkFusion בעצם נותנת כלים כיפים, fun, כדי להתחבר בין אנשים. אוקיי, connect, relate, engage, בעצם איזשהו כלי שמאפשר לנו בצורה פשוטה וכיפית להתחבר לאנשים. אז שמענו קצת על המוצרים, תכף אני אכנס עליהם אחד אחד, יותר לעומק, אבל קצת קודם כל על החברה. החברה נוסדה לפני כ4 שנים, בפחות מ3 שנים בעצם TalkFusion נעשתה מובילה בתחום של וידאו באינטרנט והיא עקפה חברות ענק כמו יהו, CBS, AOL, טרנר, ויאקום ומגה וידאו, והיא נהפכה לחברה השביעית בגודלה בתחום של הוידאו. אנחנו רואים פה את מנכ"ל החברה, באב ריינר, ואנחנו רואים פה את אליסון שכרגע ראינו אותה שהיא מנהלת ההדרכה. יש פה באמת צוות מאוד תומך, 150 שנה של ניסיון מצטבר של שיווק ישיר. לרוב ביינר יש גם מעל 20 שנה ניסיון בשיווק ישיר ושיווק ברב שכבתי, ובקיצור יש על מי לסמוך ועם מי לדבר. אז קודם כל המוצר דגל של החברה שזה וידאו אימייל. יש לחברה היום כ1000 תבניות שונות בשפות שונות של וידאו אימייל. בן אדם, מי שמצטרף מקבל את כל התבניות האלה, יכול לבחור בין כל מיני נושאים, בין נושאים אישיים כמו Happy Birthday, או להזמין מישהו, או תודה רבה שקנית אצלנו. כל דבר יש לנו תבניות יפהפיות, מחלקת הגרפיקה זכתה בפרסים רבים, ואנחנו גם כבר ביקשנו מהחברה גם כל מיני דברים, תבניות לפסח, ליום העצמאות, והצבה במיוחד בשבילנו. זאת אומרת, וגם בקרוב כל התבניות האלה יתורגמו לעברית, אבל יש לנו בינתיים הרבה ממה לבחור. The guy that bought my travel course, my online travel course out of Florida, sent me a video email like this and just knocked my socks off. And so I started investigating the thing. It's helping me sell my travel course, my online travel course. It's just cut the time, by a huge amount of people going ahead and signing up. And then, of course, it's driving people to my website, also for my tours that I do. So, business-wise, it's hand in hand for the travel business. כפי שראיתם, יש פה תבניות נהדרות, וגם אנשים בעצמם, כל אחד יכול בעצמו ליצור תבנית עם הלוגו, כל אחד יכול עם הלוגו שלו, גם מי שמצטרף באחד החבילות, החברה בעצמה, מחלקת הגרפיקה, תעצב לך או לך את התבנית שמתאימה לך, שזה ממש מגניב. זאת אומרת, אני לא צריכה בעצמי לעצב, אני יכולה שהמחלקת גרפיקה מאוד מקצועית תעצב עבורי את מה שמתאים לי. והדבר המיוחד באמת במוצר הזה שאנחנו מקבלים מעקב שוטף אחר האנשים שצופים בווידאו. זאת אומרת, שלחתי למשל ל500 אנשים, שלחתי ל1000 אנשים, אני מקבלת ישר במקום, מקבלת הודעה מי צפה. אני רואה בדיוק סטטיסטיקות מי צפה, מי העביר את הווידאו הלאה. זאת אומרת, אין את זה היום בשום פרסום אחר שאני אוכל לדעת אונליין מיידית מי צפה ומי לא צפה, שזה כלי מאוד חזק בפני עצמו. המוצר השני של החברה זה e-subscription, זה טופס הרשמה. היום בהרבה אתרים ובלוגים אנחנו רואים טופס הרשמה, שאני יכולה לבקש מאנשים את השם ואת האימייל, ואז לשלוח למשהו, לשלוח לאנשים מתנה, שהוא דוח או מה שזה יהיה, או איזשהו וידאו, ואצלנו יש לנו וידאו אוטו-רספונדר. בעצם יש לי תוכנה כמו ניוזלטר, שאני יכולה בווידאו לשלוח לאנשים מיידית או איזושהי הודעה בווידאו, או כמה הודעות, או כל יומיים הודעה, ואנחנו מקבלים את זה בחבילה הזאת של 8 המוצרים. יש לנו עוד 3 מוצרים שכולם עוסקים ברשתות חברתיות, שזה מדהים. היום כולם נמצאים ברשתות חברתיות, בפייסבוק, בטוויטר, במייספייס, במה שזה יהיה. אז קודם כל יש לנו מוצר שנקרא וידאו שייר, שיתוף. אני יכולה ליצור וידאו, ובלחיצת כפתור אחד זה יכול להגיע למעל 300 רשתות חברתיות. מעל 300, תחשבו על זה, במקום לעלות ליוטיוב, לעלות לפייסבוק, בלחיצת כפתור זה עובר מעל 300 רשתות חברתיות. המוצר השני זה וידאו בלוג.
החברה נותנת לי בעצם מקום שאני יכולה ליצור בלוג עם הוידאוים שלי, עם כל הוידאוים שאני יוצרת, לאו דווקא בנושא של טוק פיוז'ן. אם יש לי למשל מספרה, אז אני יכולה לעשות כל מיני סרטונים על תספורות שונות, אוקיי? לדוגמה, אם אני למשל גרפיקאית, אני יכולה כל פעם לתת טיפים בנושא של גרפיקה, או איך לעצב נכון אתר. או בכל תחום, זאת אומרת בכל תחום אני יכולה ליצור וידאו בלוג ואנשים יכולים לעקוב אחריי. ויש את הפיוז'ן וול, שזה בעצם רשת חברתית חדשה תלת-מימדית, מדהימה, של טוק פיוז'ן, ששם בעצם אנשים יש להם את הבלוגים, וידאו בלוגים שלהם, ואנשים יכולים בעצם לעקוב אחד אחרי השני, לכתוב תגובות, משהו מגניב, זה בעצם הדור הבא של רשתות חברתיות. שני המוצרים הבאים זה וידאו קונפרנסינג וטוק פיוז'ן לייב ברודקאסטינג, שזה בעצם שיחת ועידה בווידאו. עד 15 אנשים יכולים לדבר אחד עם השני, תכף אני אראה לכם דוגמה. וגם בלייב ברודקאסטינג, בעצם הדרכות, וובינר, מה שאנחנו קוראים וובינר דרך האינטרנט, גם 15 אנשים יכולים להשתתף, אבל מספר בלתי מוגבל שאנשים יכולים לצפות בהדרכה הזאת. אז הנה למשל דוגמה של אנשים שהשתתפו באיזשהו טלקונפרנס, שיחת ועידה, אנשים מדברים אחד על השני, פשוט מדהים, באיכות מעולה כפי שאתם רואים. הנה עוד דוגמה, באמת מדהים. אוקיי, מה מאפשר לי בעצם כל התוכנות האלה של וידאו, שידורי וידאו? מאפשר לי כל גם להיפגש עם כל מיני אנשים. יש לי למשל חברה עם סניפים בכל הארץ או סניפים בעולם, אנחנו יכולים להיפגש מפעם לפעם. הנהלת החברה יכולה לשדר, עירייה, ראש עיר יכול לשדר לכל תושבי העיר לגבי חדשות העיר לדוגמה. ביזנס מיטינגס, ממש פגישות, יש לנו יכולת בוובינר ממש לכתוב על הקיר, אנחנו יכולים לכתוב דברים, לשים מצגות, פשוט מדהים. יש לנו לייב איבנטס, כל אירוע, למשל זמר, למשל ספיקר, מי שרוצה שיהיה לו לייב איבנט, במקום שאנשים יבואו אליו, הוא בעצם יכול להגיע לאנשים בכל העולם. אוקיי? וכמובן מצגות אונליין, זה חוסך לנו זמן, זה חוסך לנו כסף, זה פשוט מאוד מדהים. שבאמת רוצה לקחת את זה, להתחיל להרוויח כסף כמו שראינו פה, אז יש את החבילה היותר רציני שזה ב$250, ואז משלמים $35 בחודש, אנחנו מקבלים בעצם את כל 8 מוצרים, החברה תיצור לעצמנו תבנית לוידאו אימייל, באמת, ואז אנחנו באמת יכולים להפיץ את כל המוצרים וליהנות מכולם, אוקיי? ובאמת הדבר המדהים שאנחנו מקבלים את התגמולים שלנו, את מה שאנחנו מרוויחים מיידית. למשל עשיתי איזושהי מחירה, או יש איזשהו משהו בקבוצה שלי שקורה, אני מיידית מקבלת כסף, אני לא מחכה 30 יום, לא 60 יום, לא סוף השבוע, סוף החודש, אני מיידית מקבלת כסף. בכל החבילות. עכשיו החבילה באמת היותר מתקדמת, היותר רצינית, זה $750, שזה אליט פאקג', זה ככה אני הצטרפתי. בעצם אני מקבלת 3 עמדות, במקום עמדה אחת, יש לי איזשהו ויז'ן, אני ככה מסתכלת קדימה, ואני אומרת, אוקיי, אני רוצה 3 מרכזי רווח. אז זאת אומרת, אני ועוד 2 שזה אני, ואז בעצם אני מקבלת פי 2 מכל דבר, ותכף אני אראה לכם דוגמה. וגם כן, אני מקבלת את כל 8 המוצרים, החברה תיצור בשבילי 3 תבניות שונות, אני גם מקבל private labeling, זאת אומרת, אם אני רוצה שבתבניות בכלל יורידו את השם של טוק פיוז'ן, יורידו עבורי את השם של טוק פיוז'ן, פשוט מאוד מדהים. אוקיי, כמו שאמרתי, אנחנו מקבלים גם כן, בכל התגמולים אנחנו מקבלים instant pay, מקבלים כרטיס כספומט כזה, שבכל כספומט בעולם אני יכולה ללכת במיידית להוציא כסף. אוקיי? עכשיו בואו נראה איך אנחנו מרוויחים כסף, אוקיי? אז ככה באופן כללי, אנחנו מרוויחים כסף קודם כל מה שאנחנו מוכרים, מה שאנחנו מוכרים ללקוחות, או שאנחנו מצרפים אנשים שיהיו גם שותפים שלנו, וגם מרוויחים כסף, וזה הדבר היפה בעסק הזה, גם ממה שהקבוצה שלנו עושה, לא רק מה שאנחנו עושים. יש משהו שנקרא matching bonus, שזה בעצם איזשהו בונוס התאמה, זאת אומרת, אם אני צירפתי מישהו, והוא הרוויח למשל סכום מסוים, אני מרוויחה 10% מכל מה שהוא הרוויח, אוקיי? הוא הרוויח $100, אז אני, בלי לעשות שום דבר, חוץ מזה שאני עזרתי לו, כן, בהתחלה, לבנות את העסק, מרוויחה $100. הוא הרוויח 1,000, אני מרוויחה 100. זאת אומרת, אם יהיו לי הרבה אנשים, אז אני אוכל להרוויח הרבה מהפעילות שלהם. אוקיי, יש גם הכנסה פסיבית, residual, על $35 שאנשים משלמים בחודש,
ויש גם, חברה מתגמלת אותנו על זה שאנחנו עזרנו לאנשים להגיע לדרגת ברונז. ברונז זה אומר מישהו שיש לו מישהו מצד ימין ומישהו מצד שמאל. אם אני עזרתי למישהו להשיג מישהו מצד ימין ומישהו מצד שמאל, אני גם מקבלת בונוסים, וגם בדרגות הגבוהות החברה מתגמלת אותנו מאוד יפה, תכף תראו, גם בדרגות של דיימנד. אוקיי? אז מה צריך לעשות? זה באמת מאוד מאוד פשוט מאוד צריך להזמין אנשים, לצפות בווידאו אימייל, ואחר כך בואו תצפו גם בוובינרים. יש לנו וובינרים פה בארץ, יש לנו כל הזמן, יש לנו בימי חמישי וובינרים, בעולם כל יום יש וובינרים, אז בעצם להזמין אנשים, אנחנו צריכים ללמוד איך להזמין אנשים, ואחר כך כמובן, אם יש לבן אדם שאלות, להזמין גם את הבן אדם שצירף אותנו לשיחה, וכדי שנוכל לענות ללקוח הפוטנציאלי על כל השאלות. אוקיי, אז איך זה הולך? בעצם אנחנו צריכים שתי קבוצות, אנחנו בונים עץ של שתי קבוצות, אחד מימין ואחד משמאל. אנחנו יכולים לצרף מישהו למשל שהתחיל ב-250, שזה אקזקיוטיב, או באליט 750, אחד ימין ואחד שמאל. אני עשיתי את זה, אז אני קוואליפיד, תוכל להתחיל לקבל את כל התגמולים. אוקיי? הנה דוגמה, אם צירפתי מישהו בסטארטר, בהתחלתי, ב-125, אני מקבלת $10 מיידית. אקזקיוטיב $20, אליט $60, אוקיי? עכשיו גם כן, לא רק על זה שצירפתי, ברגע שיש לי סייקל זה נקרא, מישהו מימין ומישהו משמאל, גם אם אני לא צירפתי באופן אישי בעצמי, אני מקבלת כל פעם $25, שזה פה בעצם הכסף המשמעותי, כי אני יכולה לבנות הרי עסק בינלאומי בכל העולם, ועל כל סייקל אחד אחד, כל פעם $25, ועוד פעם $25, ועוד פעם $25, בלי סוף, אוקיי? שזה מדהים. אוקיי? יש פה למשל דוגמה שאני למשל צירפתי מישהו אקזקיוטיב ומישהו אליט, וגם הם צירפו אנשים, רק מהדוגמה הזאת, זה 4 סייקלים, רק על הפעילות הזאת אני מקבלת בעצם תגמולים של $100, אוקיי? כמובן זה גדל וגדל, זה משתכפל כל הזמן, יש פה את העניין של השכפול, אוקיי? עוד דוגמה, אם למשל אני הצטרפתי בתור אליט, אוקיי? הצטרפתי בתור אליט, ואני צירפתי עוד מישהו מצד שמאל, באליט, מצד ימין באליט, ובדרך כלל זה משתכפל. מה שאני עושה, אחר כך אנשים תחתיי יעשו בדיוק אותו דבר. ישאלו אותי, מה את עשית יוספה? ואני אגיד, אני הצטרפתי בתור אליט. אז ברוב המקרים אנשים גם מצטרפים באליט, אם אני מצטרפתי באליט, אז תראו מה שפה אני מקבלת, אוקיי? רק מהפעולה הזאת אני מקבלת גם בונוס של $75. עכשיו רק שתבינו, זה מצטבר, כל הבונוסים האלה מצטברים, אוקיי? יש לנו פה את הדרגות, אנחנו עולים בדרגה, ברונז, סילבר, אתם רואים, $100, $500 לחודש, $2,000, וזה מגיע עד $50,000. המגבלה היא, החברה נותנת לנו, אני יכולה לקבל 3 כפול $50,000, אוקיי? ולי יש אקזקיוטיב, אני קניתי באליט, שהיא 3 עמדות, אני יכולה גם להגיע ל3 כפול $50,000 בשבוע.